אני זוכר בבר מצווה שהיו שמים את התמונה שלך, וכל הילדים היו חותמים כזה מהצד. אה, יואו, היה אלבום, לא אלבום. אבל היינו עושים את זה עדיין. כל אחד היה חותם כזה, היה כזה, היו משאירים שוליים לבנות, וכולם היו חותמים, ואני הייתי ילד אחי בן איזה תשע, בבר מצווה של דוד שלי, ציירתי לו זין. ציירתי לו זין עם ביצים. הוא לא יכול למחוק את זה, תודה. מצחיק שלי, אמא שלו יש את זה עד היום בחדר, בסלון. הבן שלה עם בולבולים על הפנים, חן מברחי, המניה כזה. ציירתי לו בולבולים, לא יודע למה. אתה מכיר את זה שאתה ילד? מה זה לא יודע למה? אם מישהו שם תמונה כזאת בכניסה לאולם, אם אתה לא מצייר לו זין על הפנים, וואלה, זה חטא. אני רוצה להגיד לכם משהו על בר מצווה. זה אירוע שאני לא מבין למה. בגיל הזה אתה הכי מכוער שקיים, וסוחרים אולם להציג אותך לרעבה. מכיר אחי? מכיר אחי, נכנס הילד שם בן 13, אף ענק, רצ'חונים על כל הפנים. גם שמי תמונה ענקית שלו. תמונה ענקית, מחבים את כל האורות, פנס רק עליו, ענק. הנייטמר באלת, אחי יותר. ואז הוא דופק נאום, מה אתה נועם, אתה ביבי, מי אתה? מה יש לך להגיד גם? עומד אני, מכוער לפניכם. יו, יו. מחוצ'קן מהמעמד. וואי, וואי, אחי, זה גיל אחי. עכשיו גם ההורים כותבים לך את הדרשה. כן. אז אמא שלי רימה שמה לעצמה, רוצה אני להודות לאמי המקסימה. זה המדהימה. שחינכני בדרכי נועם, ולא החסירה ממני מאומה, זה עוד אמי. מבשלת מדהים, עושה הכל בבית, לא כמו האבא שלא עושה. אישה שנראית סקסית לגילה, פנטרה אמיתית, הכי כוסית בשכונה, אין דברים כאלה. אישה של נימוסים והליכות, אמא שלך ליד עם סכין, מאיימת על בן דוד שלך, אם אתה לא שם צ'ק, אני חותכת את כל המשפחה לחתיכות. אני התמרמרתי כל הבר מצווה שלי. אז אמא שלי, אתה לא מכבד אותי, המשפחה שלי פה, אמצע משמע מזרחית. לא רציתי, אני רוצה לשמוע טרנסים. רבתי את הכל, האירוע הכי פיצוץ. תמיד, תמיד זה ככה. אתה בא, יש לך, אתה מביא את כל החברים שלך לכיתה, אתה אומר, אמא, אולי נשים איזה מייקל ג'קסון, איזה משהו כזה. לא. אבא שלך, אמא, תשים שירים, מחרוז את אל-קאידה, אם לא, אתה מבייש את סבא. מכיר את זה? סבא רוצה סדאם חוסר. אתה לא מתבייש לבייש. אם אתה לא שם מיטב הלעיתים בו כחרב, אם אין פה, אין פה המיטב, האחים המוסלמים, סבא שלך, הוא לא יקום מהמכה הזאת. אתה רוצה לבייש את סבא? מה אם לבייש אותי? אני בן 13, אני רוצה להכיר בחורות, אני בא לבית ספר, בחורות אומרות לי למחרת חמדי לילן. אחי, באתי לבית ספר או למחרת, אנשים חשבו אני מוסלמי. אחי, אצלנו כל... המורה... אחי, המורה אומרת לי, אתה צריך לצאת להתפלל למכה? כבר ש... יו, גם לי אמא שיש איזה שיר קבוע של הרק, שים לה פורגל נחל, שים לה פורגל נחל, סבא שלך. לא, זה שיר, אחי, שהיחידים שנהנים זה סבא שלך והמלצר הערבי שיוצא מהמטבח. בואלה, זה שיר טוב, מה זה? איזה חתונה מגניבה. אחי, אנשים עוברים ליד הבר מצווה שלי, מה זה, יש הפגנה של החמאס היום? אחי, אני למדתי בגנס הרצליה, תחזיקו חזק, אחי. הייתה איתי בכיתה קאסי אריסון, הבת של טד אריסון. שמות, אחי, יסמין הגרין, הילדה של מיכל נגרין. אז היום אחי, גנס הרצליה, אחי, עשו זה. חבר בר מצווה שלי, אחי. שים לסבא פוגל. שים לסבא פוגל.